אהלן חברים, ברוכים הבאים לשיעור החדש שלנו, והיום אנחנו לא הולכים ללמוד דברים חדשים, אלא אנחנו הולכים לעשות מיני אינטגרציה עם דברים שכבר למדתם אי שם בחטא ושתיים, ולא הייתם הכי סגורים איך זה רלוונטי לחיים שלנו. כן חבר'ה, אני מדבר על הנבלה הזאת שנקראת נבלה, ואנחנו נראה כמה זה רלוונטי במושגים של דיוורגנץ וגרדיאנט לשני הדברים שאנחנו נתעסק איתם. אז הידרוסטטיקה הולכת להשתכלל בעזרת הגרדיאנט, ומשוואת השימור, אני אתן לכם כלי אחר להסתכל עליה, שם נצטרך את הדיוורגנץ. אז בלי יותר מדי ברבורים, הנה השאלה הראשונה שלנו. אז מה יש לנו? יש לנו איזשהו מיכל תרופה, והמיכל הזה פתוח, אתם רואים אותו? למה הוא פתוח? אם הוא במפעל, אם צריך לעשות לו עוד תהליך, אם צריך לערבב אותו עם איזשהו משהו, ובאיזשהו שלב אתם מייצים אותו. יכול להיות שזה זרוע רובוטית, יכול להיות שזה גלגלים כמו שעשיתי פה, עשיתי פה בריכה קטנה עם גלגלים, והדבר הזה מואץ. בסדר? ואנחנו רוצים דבר ראשון להבין איך מתפלג הלחץ בתוך הדבר הזה, נכון? זאת אומרת, אם אני לוקח איזושהי קובייה קטנה, כן, את זאת או לא משנה את זאת, אני רוצה לדעת מה הלחצים שהיא מרגישה, בסדר? אז הנה שלושת הסעיפים שלנו, נתון מתקן תרופה המואץ ב-A0, הגיאומטריה נתונה לכם, יש איזשהו גובה התחלתי, יש כאן איזושהי אקסטרה של זורם שעלה למעלה, לחץ אטמוספרי, בזמן 0, בזמן T, הנה התאוצה, בואו נתעסק עם זה. אז א', אני רוצה לפתור, מה תוכלו להגיד על הנגזרת הלחץ לפי ציר Z? אז יהיה אמת קצר, נעשה איזה פה. אז אני לוקח את הקובייה הזאת, כן, קוביית זורם חמודה, ציר Z, אם זה X, Y, אז Z זה כאילו לכאן, נכון? אני לוקח אותה איתי, אז בעצם אני רואה שעל הקובייה הזאת פועלים לחצים בכיוון הזה, ופועלים לחצים בכיוון הזה, על הפאה הזאת, שמאחורה שאנחנו לא רואים, אז אני יכול להגיד שמה? שכול הכוחות שווה למה? אפס. למה אני יכול להגיד שאני אפס? תסתכלו. כאן אתם מסכימים שאני בהידרוסטטיקה, נכון? נכון? זה הידרוסטטיקה קלאסי. ברגע שאני זז, אני כבר לא בהידרוסטטיקה, נכון? כי הזורם נע, הוא כבר לא סטטי. אבל אם שמתי את מערכת הצירים שלי ביחד איתו, אני זז איתו. כן? אם אני באוטו ויש מישהו לידי באוטו, והאוטו מתחיל לנסוע, אתה עדיין לידי, אנחנו באותו מרחק אחד מהשני, הכל עדיין סטטי. אז הרבה פעמים שתראו בעיה מאוד קשה, אבל תרצו הידרוסטטיקה, שזה נושא יחסית קל, פשוט שימו את מערכת הצירים דבוקה לגוף הזה, בסדר? אז לגמרי הידרוסטטיקה. בסדר? איזה כוחות פועלים לי בציר Z? אז פועלים שני כוחות שקשורים ללחץ, נכון? יש לי לחץ מכאן ולחץ מכאן. אז אני יכול לרשום שיש את P כאן, אפשר לקרוא לזה פרונט, נכון? ואפשר לקרוא לזה בק. בסדר? בשביל הנוחות. יש לנו מינוס A של P פרונט. למה עשיתי מינוס? ציר Z, נכון? ועוד A של P בק, נכון? ואין לי עוד שום דבר, נכון? אין לי פה עוד כוחות באוריינטציה הזאת. שווה אפס. עכשיו, אני יודע לדבר על בק ופרונט בשפה יותר יפה, עם הקוביית זורם שלי. הנה. שלפתי אותה מפה, יש לה X מסוים, ה-X הזה, נכון? יש לה Y מסוים, ה-Y הזה, נכון? זה ה-Y שהיא נמצאת בו, הגובה. יש לה גם Z מסוים. אז אני יכול להגיד שזה קורה במינוס A, P של Z ועוד DZ. למה? כי שימו לב שהפאה הזאת היא יותר קדימה בציר Z, לעומת הפאה הזאת, נכון? הזאת שמאחור היא כאילו מגיעה קודם, P של Z, נכון? אני יכול להוציא את ה-A מכנה משותף, נכון? ואנחנו מקבלים פה משהו מוכר. מה קיבלנו פה? זה אתם כבר צריכים לזהות די מהר. מה יש לנו כאן? יש לנו דיפרנציאל, יש לנו משהו, צעד קדימה, ואותו, נכון? ויש ביניהם חיסור. אני שם לב אבל שזה הפוך, נכון? זה בעצם צריך להיות A במינוס
dp, נכון? ויצא לנו שזה שווה 0. כלומר, אני יכול לצמצם את a בכלל, אני יכול לחלק בו ולהעיף אותו, נכון? אני רואה שאין שינויים ב-z. אתם רואים את זה? כשאני בודק בציר z מה קורה, הדיפרנציאל של הלחץ ב-z הוא שווה 0. לקחתי קובייה ואני רואה שבין שתי הפאות שלה, פה ופה, אין שינוי לחץ. בסדר, רון, נו, מכירים את זה. אבל מה קורה בציר y? נגיד הקובייה הזאת שכאן, כאן יש לחץ מסוים וכאן יש לחץ אחר, נכון? כאן יש לחץ קטן, ופה ככל שאני צולל יותר עמוק, אנחנו יודעים באינטואיציה שמה יש? לחץ יותר גדול. אז בואו נראה למה, אז אני חוזר לכאן. אפס פה? זה? זה באתי להגיד, האם יש פה עוד איזשהו כוח? למשל, כוח חיצוני? לא, אין פה כוח חיצוני. הוא אפס. אבל איפה כן יש כוח חיצוני? בואו נראה את זה. אז אם אנחנו הולכים, אנחנו עכשיו בבית, רוצים לראות האם לשקול הכוחות ב-Y יש משהו מעניין להגיד. אז בואו נראה את זה. אז מה קורה ב-Y? תעזרו לי, זה מאוד דומה. אז עכשיו אנחנו במקום הפאה, פרונט ובק, אנחנו ב... בדיוק, up ו-down. אז יש לי פה שני כוחות שקשורים ללחץ. יש לי את מינוס פי אפ. הלחץ, אני מזכיר, הוא סקלר. הוא לוחץ בכל מקום. אז אם הפאה שלי כאן, נכון? זו הפאה שלי והוא לוחץ עליה מכאן, הוא דווקא לוחץ במינוס y שלי. אז פי אפ של a ועוד פי של down, נכון? של a. והאם יש לי עוד איזשהו כוח פה בציר y? לגמרי, יש לי פה מינוס mg. ואני בהידרוסטטיקה, כי אני זז ביחד עם הזורם שלי, אז אני שם פה אפס, נכון? הידרוסטטיקה. אין מהירות, בטח שאין תנה, אז הדבר הזה תמיד שווה אפס בצד ימין. מעולה, אני יכול לסדר את זה אחרת. אני רואה שכאן A יוצא מכנה משותף. פי אפ בשפה של Y זה Y ועוד DY, נכון? יש פה מינוס. ועוד PY. ואני רואה כאן את M. אני רוצה ש-M ידבר בשפה של A. למה? כי אני רוצה להעיף את A. איך אני יכול לעשות את זה? עוד פעם? מה זה מסה בשפת הזורמים? בדיוק, זה הרו של הזורם כפול V. ואנחנו, אם אנחנו רוצים לבטא את זה ב-A, אני יכול להסתכל על הקובייה שלי, נכון? יכול להסתכל עליה ולהגיד, אם זה ה-A המדובר, אני יכול להגיד שהנפח הזה הוא ADY, נכון? אז את זה אני יכול להגיד שזה A כפול DY. ו-A נפל, A נפל, אני מסדר את המשוואה ואני מקבל ש-DP ל-DY שווה מינוס רו G. נכון? משוואת הידרוסטטיקה. עכשיו אני רוצה שנגיע לחבר הכי מעניין שלנו, שזה בעצם ציר X. אז מה קורה בציר X? אז אני עושה סיגמה, אנחנו עכשיו בגימל, סיגמה FX שווה 0. למה? הידרוסטטיקה. הכל קבוע, הכל נראה אותו דבר כל הזמן, נכון? ואני אומר שיש לי שני כוחות שקשורים ללחץ, נכון? אם... זו הקובייה שלי, נכון? זו הקובייה שלי, אז אני אומר, יש לחץ על הפאה הזאת, ויש לחץ על הפאה הזאת, נכון? אפשר לקרוא לזה, כן, בוא נצייר את זה אפילו בתלת מימן. אפשר לקרוא לפאה הזאת right, נכון? ולפאה הזאת left, שיהיה לנו נוח להבדיל. אז יש לי כאן את פלוס A, P left, נכון? מינוס A, P right, נכון? מסכימים? ואפשר לעשות שוב את הדיון הזה שלנו, להוציא את A החוצה. P left זה בעצם P ב-X, נכון? זה ציר X, אז זה ה-P ב-X, וכאן היא נבדלת במה? ב-DX, נכון? אז P X מינוס P של X ועוד. dx מצוין,
ואני רוצה לשאול אתכם, האם פה יש לנו משהו? האם יש לנו גם כוח חיצוני בציר הזה? זה זה במואץ. יפה מאוד, אז בואו נלך כאן רגע למצגת. לא, אוי, מה, לא, למה לא שומעים? רגע, רגע, רגע. לא נכון, ומה, אין פה ווליום? מה, אז אני צריך לדובב אותה? לא יאמן. טוב, אז אני אדובב אותם בשביל הזה, כי אין איזה... איך אני אוהב את הלמבורגיני שלי? זה כזה אוטו טוב, זה אוטו נהדר, אני אף עליו, נחמדו ב... מה קרה לה? מה היא הרגישה? כאילו, הצרכה הייתה מדהימה, כן? אבל חבל שלא שמעתם את המקור, אלא רק את הקאבר. מה בעצם קרה שאנחנו נוסעים באוטו, ואנחנו בעצם מייצים? אנחנו מרגישים שאנחנו עפנו אחורה, נכון? עכשיו, בפועל, לא באמת. האוטו התקדם, אתה נשארת במקום, נכון? כי האוטו צבר תאוצה. שאני באוטו ואני זורק אובייקט, כן? והאוטו לא מאיץ, האובייקט נשאר איתי. אם האוטו מחליט להאיץ, אז אני כן יכול לחטוף את האובייקט הזה בפרצוף. אז זה בעצם הרעיון שקרה פה. אז הזורם כאן, אתם רואים אותו? הוא בעצם מרגיש, וואו, אני מואץ אחורה, זה לא כוח אמיתי. אם אני שמתי מערכת צירים כאן, אף אחד לא עושה זה. פשוט אני לא יודע שמישהו מבחוץ תופס את האוטו ומזיז לי אותו. בסדר? אבל אם אני חי בתוך המקום הזה, אני צריך להסביר את התופעה הזאת, קוראים לזה כוח דלמברט. בסדר? אז אני הולך לכאן לכוח דלמברט, ואני אומר, כן יש. זה כוח דלמברט. כן? ולמה שווה הכוח הזה? בדיוק, זה מינוס MA. כי אם לוקחים לי את האוטו ומייצים לי אותו, נכון? אז מבחינתי כל העולם הזה כאילו הלך לצד השני. אני שם פה 0, כי זו בעצם התאוצה שמייצים את כל הזורם וכל המיכל. ועכשיו אני רוצה שבואו נסדר את זה. מה אנחנו רוצים לעשות ל-M שלנו? בדיוק, רוצים להציג אותו בשפה של A. אז אפשר להגיד ש-M שלנו שווה רו, V, ו-V שלנו שווה ל-A המדובר, זה ה-A הזה, נכון? של הפאה הזאת, נכון? ל-A המדובר ולמרחק הזה, שזה DX. יש? אני יכול לצמצם ב-A. את הדבר הזה אני מכיר. מי זה היצור הזה? עוד פעם? זה הדיפרנציאל לגמרי. זה הדיפרנציאל אבל ב... מינוס, כי זה היה צריך להיות הגדול יותר פחות הקטן, נכון? אבל זה הפוך. מעולה, ואני יכול לסדר את כל המשוואה שלי, וקיבלתי dp ל-dx שווה מינוס רו a0. וואו! מה קיבלנו פה? קיבלנו שיש לנו משוואה שמזכירה את הידרוסטטיקה, אתם רואים את זה? אבל היא ב-x בכלל. מה קורה לזורם? אני הולך לפה, מסתבר שבגלל שאני מואץ, כאן יש לחץ, נכון? כאן יש לחץ גדול, וכאן יש לחץ קטן. אתם רואים את זה? סליחה, הפוך. כאן יש לחץ גדול, כי הנגזרת במינוס, וכאן יש לחץ קטן. על כל קוביית זורם כזה, זה מה שהיא חובה. אז עכשיו אני רוצה לעשות את התרגיל המסכם. כן, כל אלה זה היה הכנה בעצם לסעיף שבאמת רציתי לעשות, שזה דלד, שדלד אני רוצה לרשום זה ככה. זה רשמו, אני מוחק את זה, ואני מוחק את זה. אני רוצה שתראו כמה כתבנו, איזו עבודה קשה, למה היינו צריכים לעשות את העבודה הקשה הזאת? אז אני מוחק את כל הדבר הזה. כן, ואני רוצה לרשום פה, רשמו את משוואת הידרוסטטיקה, ואני מזכיר, למדנו את המכוערת, למדנו את הסקסית, ועכשיו הגיע הזמן ללמוד את הבוגרת,
בסדר? אז זאת שבאמת משתמשים בה בחיים האמיתיים. הבוגרת, ומצאו את הלחץ במרחב המיכל. בסדר? מצוין. אז איך אנחנו הולכים לעשות את זה? אז בואו נאחד את כל המשוואות שקיבלנו. קיבלנו את הדבר הבא. שימו לב. קיבלנו שהנגזרת לפי X, קיבלנו נגזרת לפי Y, וקיבלנו נגזרת לפי Z. כולם פעלו על החבר המתוק שלנו, הלחץ. נכון? בציר Z לא היה שום דבר מעניין. נכון? היה אפס. בציר Y היה הידרוסטטיקה קלאסי. נכון? רו ג'י. ובציר X פתאום היה לנו איזשהו כוח מדומה שעשה עלינו טריקים. עכשיו, אני רוצה להזכיר לכם שכל פעם שהגענו לכמות משוואות מסורבלת או כמות מספרים מסורבלת, למשל, סתם, T כפול T כפול T. סליחה, T ועוד T ועוד T ועוד T. אח שלי, למה לעבוד קשה? תרשום פשוט 4 פעמים T, באנגלית זה מעולה, 4 times T, נכון? 4 פעמים T, 4 כפול T. אם היה לנו דבר כזה של, אוקיי, הבנתי את הקטע של להכפיל, אבל מה אני עושה פה? אז דיברנו על חזקה. ואפילו דברים סופר מגעילים, עם קונספט מאוד עמוק, כמו לים של DT שואף לאפס של F, T ועוד DT פחות F של T, פשוט אמרנו לו, אוקיי, אתה F של T עם נקודה למעלה. בסדר? ובעצם כל המטרה של אופרטורים מתמטיים זה שנכתוב פחות, שנתעסק בתכלס ולא בשטויות. אז כל פעם שאנחנו רואים מפלצת מתמטית כזאת, הסוג הזה של יש לי שלושה משוואות, אחת מ-X, אחת מ-Y, אחת מ-Z, כולם מתעסקות בנגזרת, כולם הופכות לי את הוקטור, את הסקלר לוקטור, חבר'ה, זה, ואמרנו את השם שלו כמה פעמים בקורס, זה נקרא הגרדיאנט. למעשה, היצור הזה, גרדיאנט, הוא וקטור. הוקטור הזה הוא, תיקח את הנגזרת ב-X, תיקח את הנגזרת ב-Y, תיקח את הנגזרת ב-Z, של סקלר, סקלר, במקרה שלנו, ללחץ אין כיוון. נכון שהוא יצר כוח. הוא יצר כוח בגלל וקטור המשטח, נכון? ואז הוא יכול לדבר בשפה של הכוחות. אז קח את הסקלר שפועל לכל מקום, זה כמה המולקולות מים תוססות בתוך הדבר הזה. זה בעצם לחץ, הן תוססות על הקיר הזה, על הקיר הזה, על הקיר הזה, בכל קיר, בכל צורה שאני אחליט לאטום אותה, נכון? וזה שווה למה? זה שווה לכוחות, אבל לא כוחות הרגילים, לא MG, אלא ROG. מה ההבדל? זה כוח שנקרא כוח גוף. זה כוח שלקחתי לו את הגוף. אני מזכיר, שווה הכוח הרגיל חלקי הנפח. נכון? זה נקרא כוח גוף, external, חיצוני, וזה גם וקטור. בסדר? זו חברים, משוואת הידרוסטטיקה הבוגרת. ובעצם אנחנו היינו אמורים לפתור את זה בצורה הזאת. להגיד, אני פה במצב של הידרוסטטיקה, פנן, שכול הכוחות שווה אפס, סגור. אז רוצים שאני אמצא את הלחץ? אני יודע שגרדיאנט הלחץ, נכון, שווה לווקטור הכוחות החיצוניים. אין בעיה. וקטור הכוחות החיצוניים. האם יש לי כוח חיצוני ב-X? וואלה, יש לי. יש לי דלמבר, מינוס רו A 0. דלמבר זה NA, אבל אני בכוח גוף. אז חילקתי במסה. רו A 0. וב-Y, Y יש לי גרביטציה, רו G. וב-Z אין לי כלום. בום. זה מה שאני צריך לעשות. זו משוואת הידרוסטטיקה הבוגרת. ומה היא אומרת? היא בסך הכל אומרת, רון, תפתור שלושה תרגילים. זה מה שהיא אומרת. היא אומרת, X שלנו, נכון, הגרדיאנט של X על P, שווה מינוס רו A 0. פנן. איך אני פותר את זה? אינטגרל. P שלנו, שהוא יכול להיות פונקציה של X, Y וגם Z בעולם, סקלר כלשהו,
שווה מינוס רו A 0 X ועוד, ועוד מה? קבוע אינטגרציה. עכשיו, בגלל שהנגזרת פה הייתה ב-X, הקבוע הזה יכול להיות פונקציה של מי? של המתחרים, נכון? של Y ו-Z. מעולה. אוקיי, וממשיכים הלאה בגרדיאנט. מינוס רו G. רו P לרו X שווה מה? עוד פעם? עוד פעם? אין לי את פי שמצאתי. מה מצאנו? מצאנו את הגרדיאנטים בכיוונים השונים. כל מה שעשינו עד עכשיו, מתחילת השיעור, בעצם לקחנו את משוואת הכוחות של ניוטון, והיינו צריכים לפתח את הכל מההתחלה. ומה שאני בא להגיד לכם זה, אתם לא צריכים. כל פעם שאתם במצב של הידרוסטטיקה, אני רוצה שתסתכלו על המשוואה הזאת. גרדיאנט הלחצים, אני לא יודע את הלחצים, אין לי מושג. אבל אני יודע ששינויי הלחצים במרחב, שזה המשמעות של גרדיאנט, נגזרת המרחב, כן? שווים לכוחות הגוף שפועלים על הזורם. זה מה שהיינו צריכים לפתור את התרגיל ככה. אחד, אנחנו בהידרוסטטיקה. שתיים, להציב את הכוחות גוף החיצוניים שלי. שלוש, לפתור משוואה וקטורית. כל רכיב אני פותר בנפרד. אז, הנגזרת שלנו של פי זה זה, נכון? מינוס רו ג'י, למה זה שווה? בדיוק זה x, y ו-z, ואני יודע שזה שווה מינוס רו ג'י y, ועוד קבוע שיכול להיות מה? x ו-z, נכון? החבר'ה האחרים. אחרון, הגרדיאנט לפי z שווה למה? איזה כוחות חיצוניים פועלים ברכיב z? אין, אפס. כלומר, P לא משתנה, P קבוע שמתעסקים ב-Z, X, Y, Z שווה, הוא קבוע, נכון? הוא קבוע שמתעסקים ב-Z, יכול להיות שהקבוע זה 0, כן? הוא קבוע, ועוד יכול להיות שהוא מורכב מקבועים אחרים של X ו-Y, נכון? יש? זהו, מצאנו את הלחץ. מצאנו את הלחץ בכמה אינטרפטציות שונות. מצאנו את הלחץ פה, מצאנו את הלחץ פה, ומצאנו את הלחץ פה. עכשיו שימו לב שכולם חייבים להיות מה? שווים, זה אותו לחץ, נכון? אני הולך לכאן, אני הולך לפה, ואני אומר, אוקיי, אז מרכיב, רכיב X שלנו, נכון? אני יודע איך נראה PXY, נכון? PXYZ. אני יודע שהוא נראה מינוס רו A0 X ועוד איזשהו קבוע C1 שתלוי ב-Y, נכון? כי ראינו שב-Z אין תלות. ביטלנו את האופציה הזאת, אתם מסכימים איתי? וזה חייב להיות שווה למה שקיבלנו ברכיב Z. זה אותו סקלר, זה הלחץ. רכיב Z קיבלנו ש-PXYZ שלנו, נכון? האמת אני לא צריך לרשום Z. אני לא צריך לרשום Z בכלל, זה קצת מבלבל. כי המשוואה השלישית אמרה אין תלות ב-Z. אני קבוע, כן? מעולה. זה שווה למה? מינוס רו GY ועוד איזשהו קבוע שתלוי ב-X. חייבים להיות שווים. אז אני אומר, בוא נח, זה מצחיק. הקבוע ב-X, הנה הוא כאן. והקבוע ב-Y, הנה הוא כאן. נכון? אז אני יכול להגיד באופן כללי, וב-Z, לא נשכח, וגם תכלס שווה ל-Z, אני יכול לרשום פשוט C. ועוד C3 הוא X ו-Y, נכון? שלוש טעם נכונות. כולם חייבות להיות שוות. אז אני יכול לרשום שהלחץ... מה? X, Y. מה למעלה? כאן X, Y. רכיב Z. ושם כתבת גם... אוי, תודה לך. וואי, מצוין. בסדר, תודה. הערה טובה. אוקיי? אז מצאתי ש-PXY שלי, לפי אלה, חייב להיות מינוס רו A0X, נכון? מינוס רו GY, וסיימנו? לא, ועוד קבוע, נכון? קבוע אינטגרציה, שיכול להיות ש...
תראו, הקבוע הזה יכול לבוא מכאן. מי אמר שזה לא קבוע ועוד פונקציה של X? או מכאן שזה רק קבוע, או מכאן שזה קבוע ועוד פונקציה של Y. תמיד התחבא לנו קבוע בכל אחד מהם, שנבע מאינטגרציה. בסדר? איך נמצא את הקבוע הזה? עוד פעם? יפה, תנאי שפה. שימו לב, לא תנאי התחלה, כי אנחנו מתעסקים בגרדיאנט. גרדיאנט זה יצור של המרחב. אז אני צריך תנאי של השפה, לראות איזושהי שפה, כן? שאני יודע נתון עליה. אז הנה הדבר הזה שלנו, אני הולך לפה. אז מה אנחנו יודעים? איזה תנאי שפה אנחנו יודעים? דברו אליי. עוד פעם? אוקיי, אני חוזר לפה להסביר. סבבה. ראינו שב-X קיבלנו את הדבר הזה. מסכימים איתי? לפי רכיב X של הוקטור החדש הזה שהוא הגרדיאנט של P. מה גרדיאנט עושה? הוא אומר, סקלר, בוא נטפל בך. והופך אותו לוקטור. איך הוא עושה זה? הוא לוקח את הסקלר ואומר, אני גוזר אותך ב-X, בום, אתה תהיה רכיב X. תופס את הסקלר, אומר, אני עכשיו אגזור אותך ב-Y, בום, שם אותו ברכיב Y. תופס אותו פעם אחרונה, גוזר אותו לפי Z ושם אותו ברכיב Z. וואלה, קיבלנו וקטור. אני אוהב לחשוב על גרדיאנט כמדפסת וקטורים. זה כל מה שהוא עושה. עכשיו, איפה אכלנו אותה? לחץ וסקלר. ואני רוצה לעבוד עם כוחות, נכון? למדנו על כוחות, איך כוחות יוצרים מאמצים, מה כוחות עושים. כדי לחבר ביניהם, אני חייב את הגרדיאנט, נכון? אני חייב מישהו שיקח את הלחץ ויהפוך אותו לוקטור, נכון? עכשיו אני מגיע לכאן, אז יש לי את המשוואה, חילצתי מתוכה את הסקלר, את הלחץ שלי, חילצתי אותה החוצה בעזרת אינטגרציה, נכון? הגרדיאנט הוא נגזרות, אני אחזיר לך, עשיתי אינטגרל בחזרה על כל רכיב, וזה הלחץ שקיבלנו לפי משוואת X. אבל את אותו לחץ, את אותו סקלר, גם אנחנו יכולים לקבל לפי משוואת Y. אז אני יודע שהן בהכרח שוות, נכון? וגם עשינו את זה לציר הכי משעמם Z. אמרתי, אני משווה ביניהם. אני יודע שיש לי את הביטוי הזה. 100% הוא קיים. אני יכול לרשום P שווה לביטוי הזה. אבל יש לי עוד רכיב שאני לא יודע אותו. אני הולך לכאן ואני אומר, יש לי כאן את הרכיב הזה. 100% הוא שייך ללחץ. הוא שם, בדוק. זאת אומרת, רגע, אם פה חסר לי את זה וכאן יש לי את זה, הם כנראה אותו אחד, נכון? אז שמתי אותו ושמתי אותו, את שניהם. ואז אני מגיע לרכיב Z, והוא אומר, תשמע, רק תדאג שיהיה לי קבוע. לא מבקש הרבה. יכול להיות שיש לך פונקציות של X ו-Y, לא אכפת לי. רק תדאג שיהיה לי קבוע, בסדר? אז רשמתי את זה. C1, הוא זה. את רואה את זה? זה C1, השוויתי ביניהם. וC2, הנה הוא, הוא זה. וCXY זה שניהם ביחד, אתם רואים את זה? זה בעצם שני אלה ביחד. כן? ועכשיו המשוואה הזאת יכולה להיות נכונה עבור כל אחד מהמקרים שבדקנו. יש? X ו-Y, זה? זה? אז ה-C הזה תכלס, הוא היה קיים בכולם, כי ה-C2 הזה יכול להיות C כלשהו, קבוע לגמרי, ועוד בלגן ב-X. ביחד אנחנו פונקציה של X. מסכימה איתי? כן, אבל אנחנו חושבים כאילו נוספת C2 או C1 שמתויים ב-X, ואז יחווה מה-C הזאת. נכון. עקרונית, זה מה שקיבלנו בציר Z. רציתי להגביר את זה ולהגיד, שימו לב שיכול להיות גם C רגיל, כן? אז גם פה הדבר הזה יכול להתחבות בו C רגיל. אז כדי להיות על הצד הכי, יכול להיות שהוא אפס דרך אגב, כדי להיות על הצד הכי בטוח, שמתי פה שכל הדבר הזה נכון. אם אני אגזור את זה, אני אקבל את, אגזור את זה לפי כל רכיב, אני אקבל את הכוחות החיצוניים שלי, נכון? כוחות הגוף החיצוניים. אבל יותר ביטחון שמתי X, C, כי הוא יכול ליפול בנגזרת, מסכימים? אוקיי, עכשיו כדי למצוא אותו, מה אנחנו צריכים? תנאי שפה. אני מסתכל לבעיה שלי ואני שואל, האם אני יודע מה הלחץ באיזשהו מקום בעולם? האם אני יודע מה הלחץ ואני יכול להשתמש בזה
כטריק. כדי בעצם להגיד, הלחץ שם הוא זה, ובואו נחלץ את הקבוע. אז אני, האם אני יודע משהו? בדיוק, אני יודע שהלחץ פה, כאן כל המולקולות אוויר דוחפות בכל הכיוונים, באיזה יכולת יש להם? יכולת אטמוספרית. יש ענן אוויר מטורף שמגיע עד החלל, שיושב לכל אחד מאיתנו על הראש, וגורם לחבר'ה האלה ללחוץ בצורה כזאת. בסדר? דרך אגב, מי שרוצה לסבך את זה, אז סיבוב כדור הארץ משפיע על הלחץ הזה, כמו, כי אנחנו כאילו על מערכת לא נייחת, כדור הארץ זז, נכון? אז זה גם משפיע על מזג אוויר, על דברים, על אפקטים מסוימים בחצי כדור הצפוני, הדרומי, לגמרי. זה מה שקורה בגלל הסיבוב הזה שיוצר כוח חיצוני על הזורם אוויר. אבל אם אנחנו נבדוק סדרי גודל ומה רלוונטי ומה לא, לשאלה שלנו על פני כדור הארץ, זניח, כן? פה יש לחץ אטמוספרי והוא בערך הגודל הזה, כן? אז שימו לב שהלחץ האטמוספרי הוא רלוונטי לכל נקודה כזאת, נכון? כל נקודה כזאת היא באינטראקציה עם אוויר, והאוויר יוצר עליה את הלחץ הזה, נכון? אז מה אנחנו צריכים לעשות? לבחור איזושהי נקודה שאנחנו מכירים. אם תרשו לי, אני אוהב לאפס דברים. אז בואו נבחר את הנקודה P של X שווה 0, נכון? זאת אומרת, בחרתי את הנקודה הזאת, אני בראשית הצירים, ואם אני רוצה לחץ אטמוספרי, אני חייב את הנקודה הזאת. של y שווה הגובה ההתחלתי שלי ועוד האקסטרה הזה שעלינו בגובה, נכון? כל הדבר הזה בהכרח שווה לאיזה לחץ? אטמוספרי בדיוק. ומצד שני, אנחנו פיתחנו משוואה שלו. מינוס רו a0 כפול 0, אתה מת. מינוס רו g כפול y h0 ועוד e, נכון? ועוד C. יש? רואים את זה? זאת אומרת ש-C שלנו, C שווה למה? אני מעביר את אלה אגף, וזה נשאר פה גם ככה, PATM, חזק לי אותו ב-Rho G, H0 ועוד L, ועוד, סליחה, E. בסדר? זה נראה כמו L כי זה יתחבר עם זה. בסדר? שימו לב שאפשר להציג את ה-C הזה בכל מיני דרכים, כי כל אחד יכול לבחור נקודה אחרת, נכון? יש פה עקום ליניארי לגמרי של אפשרויות, נכון? אז אתם יודעים מה? בואו נרשום את P, X, Y כמו שצריך לתשובה. אז מינוס רו A, 0, X, מינוס רו G, Y, ועוד C שלנו שהוא רו G, H, 0 ועוד E, ועוד PATM. בסדר? ועכשיו אנחנו יודעים איך מתנהג הלחץ בכל מקום בתוך הזורם שלנו שמואץ, אוקיי? בואו נמצא את העקום הזה. בסדר? אני הולך לפה, אני מוחק את זה, כי די רשמנו את זה. אז סעיף ה' שלנו יהיה מצאו ה' מצאו את העקום שבמגע עם האוויר. בסדר? עם האוויר, כלומר רוצים שנמצא y שהוא פונקציה של x, איזשהו עקום. נכון? את העקום הזה. איך אני יכול למצוא אותו? איך אני יכול למצוא אותו? מה, יותר חזק? מעולה, זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו בעצם רוצים את המשוואה הזאת. נכון? תזכיר לי מה השם? דן. איך? דן? דן אומר, תשמע, רון, אתה רוצה X ו-Y, ואתה רוצה למצוא קשר ביניהם, שזה העקום, נכון? אז לגמרי אני איתך. בוא ניקח את המשוואה הזאת ונמצא איך לדבר איתם, אחד עם השני. אבל איזה תנאי אני יכול להלביש על המשוואה הזאת, שאני יודע שהעקום מקיים? ובמגע עם מה? עם האוויר. אז אני יודע שבכל נקודה, כל עוד אני על העקום הזה, כמו הנקודה הזאת, זה יהיה שווה למה? באטמוספרי. מעולה. זה וזה מתאפסים, ואנחנו מקבלים את העקום, ואני פשוט מסדר את המשוואה. מה אני אקבל?
אני אקבל את המשוואה. y של x שווה, מסדר אותה, מינוס a0g כפול x, ועוד הקבוע h0 ועוד e. נכון? פשוט לסדר את המשוואה. מה קיבלנו? קיבלנו פונקציה בשיפוע שלילי, אני מסתכל, וואלה, גם שיפוע שלילי, ואני רואה שהיא לא מתחילה באפס. נכון? היא מתחילה באיזה בומבה כזאת, כאן. נכון? אתם רואים את זה? היא מתחילה במה? אם אני מציב אפס, זה נופל. היא מתחילה בגובה שהיה, ועוד איזשהו אקסטרה שנוצר מהתאוצה. נכון? ברור הסיפור הזה? מולה. אז זה בדרך כלל שאלות הידרוסטטיקה יותר בוגרות. צריך למצוא את הגרדיאנט הזה על הלחץ, לשים את כל הכוחות החיצוניים, וההשפעה של הכוחות החיצוניים יצרו משהו במרחב. והרמה הבאה, כן, זה נגיד בחינה, סעיף הבא שאני ארשום זה בחינה לגמרי. הרמה הבאה זה, תסיק לי מסקנה הנדסית, אוקיי? כי לדעת מה הצורה של העקום הזה, זה לא בהכרח מעניין, נכון? אז למשל, למה לקוס שלי יש פה מכסה? לקוס תה שלי פה? כי אם אני אלך, נכון? אני מאיץ את הדבר הזה וזורם יזוז, זה מה שקרה לנו. פה עשיתי תאוצה חיובית ועצרתי, תאוצה שלילית. אז לפעמים נצטרך שהמיכלים יהיו פתוחים. למשל, זה משהו שרץ במפעל, שופכים משהו, מערבבים, זה, לוקחים דגימה, עושים טעים או משהו, אני לא יודע, זה יכול להיות הרבה הרבה דברים, כן? בכל המפעלים, אוכל, תרופות, הנדסה, בנייה, מכונות, כל מיני דברים. אז אני רוצה לדעת כמה, בוא נעשה, נכתוב את השאלה. אז זה היי, אני מוחק את זה, נכון? ואני רושם את הסעיף הבא. אני רושם סעיף וו. וו. בהנחה, לא זה בהנחה, נתון. נתון שרון מזג 75% כן? מהגובה המקסימלי, סימלי, של המתקן, כן, Hmax, זה הגובה הכי גבוה של הקוס, אם אני חוזר לציור הזה, זה, אתם איתי? זה Hmax, וזה H0, איפה שהיינו, נכון? אני חוזר לפה. רון מזג 75% מהגובה, גובה המקסימלי של המתקן, Hmax, מהי התאוצה הגבוהה ביותר, הגבוהה ביותר שניתן להאיץ את המיכל בלי שמה? בלי שישפך. או, זו שאלה הנדסית. זה משהו של תכנון, זה משהו שצריך הבנה, להבין מה קורה פה ולחזות את העתיד. זה מתאים לנו, זו הרמה שלנו, נכון? אז בואו תגידו לי איך אני יכול למצוא את זה, יש לכם כיוונים? מעולה, מעולה. אמג'ד אמר משהו מעולה. אמג'ד אמר, רגע, יש פה הרבה מלל. נכון, אמג'ד? יש פה המון מלל. בוא נעביר את זה למתמטיקה. מה זה 75%? אז אמג'ד אומר את הדבר הבא. הגובה שהזורם מגיע הוא H0 ועוד האקסטרה הזה. נכון? ואנחנו רוצים לעשות מצב מיוחד. אנחנו רוצים שבדיוק, בדיוק, הזורם יגיע לאן? בדיוק לנקודה הזאת. נכון? ל-Hmax. מעולה. מי אמרה את זה? מה השם? אוקיי, קידה. טוב, מקס, זה מה שאנחנו רוצים, זה מה שפז אמרה ואמג'ד. מעולה, אני אדרוש שוויון. האם יש לי פה עוד נתון שלא השתמשתי? נכון, יש לנו את H0. H0, נתון, מה מזגתי? 0.75 H0, נכון? מעולה. אז יש לנו פה משוואה שאת מי היא גילתה לנו? היא גילה לנו קשר בין E ל-H0. עוד פעם? סליחה, של Hmax. נקודה טובה. כאן, Hmax, תודה. אז אני יכול מיד למצוא את E שלנו. E שלנו שווה למה? אם אני מעביר אגפים, נכון? אני נשאר עם Hmax חלקי 4, הגיוני. נכון? אם מיליתי 3/4, רון נשאר לך רבע לעלות. מעל רבע, חבל על הכסף, הכל ישפך, נכון? אז יש לנו את התנאי הזה.
עכשיו, איפה אנחנו יכולים להכניס אותו? אנחנו צריכים ביטוי שיש בו את התאוצה. נכון? אה? לגזור y, לא, למה לעבוד קשה, חבר'ה? תסתכלו, השתמשנו במשוואת הלחץ, ומצאנו מתוכה איך נראה הקום שלנו, נכון? זה בעזרת הלחץ, מצאנו את זה. עכשיו אני יכול פה לדרוש את התנאי הזה, נכון? אני יכול לדרוש את התנאי הזה, לשים אותו פה. אני מזכיר ש-H, לדרוש את התנאי הזה, לשים אותו כאן בפנים, ולחלץ את A0 שלי, שאותו אני מחפש. מה אני צריך לעשות? לבחור נקודה, כן? עכשיו, אני לא אבחר כמו מקודם את הנקודה x שווה 0, למה? כי הוא אוכל לי את התאוצה, הוא הורג לי אותה, נכון? אבל אני יכול לבחור נקודה אחרת, בואו נלך על הצד השני, בואו לכאן, נכון? מקודם בחרנו את הנקודה הזאת, סבבה, בואו נבחר את הנקודה הזאת, שפה x שלנו שווה ל-L, הרוחב של המתקן הזה. אז מגניב, אז אני הולך לפה ואני אומר, הדבר הזה, כן, בואו נרשום את זה פה, אני מעלה את הכל למעלה, טוב, אני עובר לכאן, לצד הזה. אז אני רושם y, נבחר את הנקודה y של l, נכון? y של l, ו-e שווה למינוס a0, שאותו אני מזכיר אנחנו מחפשים, לא עם המינוס, אבל מחפשים את הגודל שלו, כן, אז בואו נוציא את המינוס החוצה, מינוס a0g, כפול, בחרנו את המיקום L, אז אני שם כאן, ועוד יש לי קבוע שאני חייב להוסיף, נכון? ועוד H0 ועוד E. דרך אגב, אנחנו יודעים את הגובה הזה. מה הגובה הזה מהסימטריה? בדיוק, זה H0 פחות E, נכון? אז H0 ו-H0 נופל, אני מסדר את המשוואה, שני E, אני מקבל שמה? שני E. דרך אגב, מה אמרנו שהדבר הזה חייב להיות? זה היה ה-HMAX שלנו, נכון? בסדר? אז אני מקבל ש-A0, אני מסדר את זה, A0 שווה למה? בואו תעזרו לי לסדר את זה. כאן יש מינוס E, מינוס A0G כפול L, נכון? סליחה, פה זה פחות. לא אמרתם לי, נכון? פחות E. אני מעביר את זה אגב. סליחה, התבלבלתי, פה זה הפחות, הכל היה בסדר. אני מעביר את זה לכאן, מינוס שני E שווה מינוס A0G כפול L, נכון, המינוס והמינוס יכולים ליפול, ואני מקבל ש-A0, אם בצד הזה, A0 שלי שווה שני EG חלקי L. אז אתם מתכננים את המכשיר שלכם במעבדה, את הניסוי שלכם, ואתם אומרים, אין בעיה שהמתקן יהיה פתוח. כל עוד הזרוע הרובוטית שלי שמזיזה את המתקן, כן, או מה שקורה למתקן, לא חורג מהתאוצה הזאת. בסדר? אם מזגתי ככה. כן, אפשר להכניס לפה גם במקום אי את כמה מזגנו. אז אנחנו יודעים כמה מותר לנו למזוג לכל ניסוי. זה ברור? מה? אי לא נתון. אי לא נתון. אני יודע עכשיו את אי. פשוט צריך להציב אותו. אם זה המקסימום שלך, פשוט אתה מכניס את זה פנימה. ואפשר לשכלל את זה אפילו עוד צעד אחורה, לשים פה איזשהו נעלם, לא 75. מילה עד גובה S. בסדר? ואז למצוא את הדבר הזה. כן? אבל זה הרעיון. אז עכשיו תראו, אני עשיתי קרטזי, מה היה לכם בשיעורי בית? גלילי, בסדר? שאלה הבאה, אני אעשה קרטזי, אני אעשה גם קרטזי, ובעצם זה המשחק. כאילו נשאר לקחת את הגרדיאנט ולהציג אותו בקורדינטות אחרות, להסיק מסקנה על הפיזיקה, נכון? להסיק מסקנה על הלחץ, להסיק מסקנה על המציאות, לשאול שאלה הנדסית. זה בעצם איך שאני כותב שאלה, איך שג'וזווה כותב שאלה. בסדר? לבחינה. אז זה מה שאני רוצה שתדעו. פה גם בשיעורי בית, גם בתרגולים, אני עושה זה איתכם יותר בשלבים. אבל לגמרי השאלה הייתה יכולה להתחיל פה. אתם מבינים את הרעיון הזה? זה הרמה יותר גבוהה. יש? עכשיו אני רוצה לשאול אתכם חידה. בסדר? יש לי חידה אליכם. אז אני מוחק את זה. אני מוחק את זה. יש לי בקבוק, אוקיי? יש לי בקבוק. אתה יודע, אמג'ד, תעצור את הסרטון, תתחיל אותו.